חלק, אתה יכול לפרוב את הפנס. אחר כך עובר עוד חלק אחד, משם בן. מן החוכמה זה שם בן. הוא מתחברו עם החוכמה שבכתר, של שם מה. וכן בכולם עד שהתברור, ברר חלק אחד, חלק העשירי, מבן, הוא מתחבר עם המלכות לכתר דמה. והוא נשלם בחינה שצופתי. אז עוד פעם, זה צריך להקדמה הדבר הזה, זה לא... אז בהתחלה עלו האורות, הנאי דאק, האורות הרגליים, נעשה פרסה, ויצאו האורות דרך העיניים. מה יצא? מלכויות דבן. יצא דרך הרגליים. דרך העיניים. יצא דרך העיניים, מלכויות דבן. עכשיו... עכשיו המלכויות דבן יצאו דרך העיניים ו... זה רע של טרקטור. המלכויות דבן יצא דרך העיניים דעת. ו... שם מה החדש יצא מהמצח דעת. אז שתי אורות. מהעיניים דעת יצא מלכויות דבן ומה... אחר כך בעולם התיקון, אז יוצא תשלום הבן מהעיניים, ועוד 10 ספירות דמה. זאת אומרת, יש לנו עכשיו 10 ספירות דמה, ו10 ספירות דבן. הם עומדים כאילו, ממה הוא בן, אנחנו נבנה את עולם הצילות. כאילו, מה זה בחינת החסד, והבן זה בחינת הדין. אז אנחנו בונים את הפרצוף עתיק, מחברים מה הוא בן, ובונים את כל עולם האצילות לגבי עכשיו מה שאנחנו מדברים. אז יש את זה באצילות הכללית, ויש את זה בכל פרטות ופרטות, כל מטבע ברכה, כל מצווה ומצווה. אז עכשיו הוא אומר ככה, נגיד... אבל כשמחברים מטבע ברכה לא צריך כאילו את כל ה... אתה זוכר, אתה זוכר, בגדול, אתה זה ארגר, דר וזר, וכל אחד לחבר. הרי יש את ה... את החיבור של השמות, איחוד של העתיק מנו, של העתיק מנו. כן, אתה יכול לעשות את זה. אבל אם אני עושה את זה, לא ככה הרבה יותר טוב. בסדר, יש לנו כוונה כללית, כוונה מפורטת. נגיד, הרב דרזי הוא כן פירט את זה בחנוכה. אבל היה לו מוח של הרב דרזי. בסדר, אז מי שיכול, מי שיכול, כן, מי שלא יכול, לא יכול, אז עושה בכללות. לא, יכול, אבל זה... המשפחה לך, אבל אומרים לך, אתה... כן, בסדר, תעשה מה שנוח, מה שנוח, איך אומרים, תהיה ישר בעיני השם ובעיני ישראל, אתה תחיה עם זה איך שתחיה, אבל להבין את זה בכלל, לדעת שיש דבר כזה. צריך להבין שאני עושה את זה. עכשיו אני חווה בפרטות, או לא חווה בפרטות, זה עוד עניין, אבל בכלל לדעת שיש מהלך כזה, שאני הולך עכשיו לבנות, לגבי הניצוץ הזה שהעליתי עכשיו מביה, אני הולך לבנות קומה שלמה של... אז זהו, אז עוד פעם, יש לנו 10 ספירות דמה, 10 ספירות דבן, עכשיו אני מתחיל לחבר. אני רוצה לבנות כתר דעתיק דעצילות. אז מצד המה אני לוקח כתר דמה, ושם אותו, ומצד הבן אני לוקח חצי הכתר, דבן, ומחבר. עכשיו, חוץ מהחצי הכתר דבן, לוקח גם עוד. מכל הפרצופים אני לוקח. הר גר, דר וזך. חצי עליון דה כתר דה בן, שלוש ראשונות דה חוכמה דה בן, ארבע ראשונות דה בינה דה בן, ושבע כתרים. כל זה אני לוקח, ובונה מזה עתיק דה הצילות. אומר בעצם מה זה עתיק דה הצילות? זה עתיק ונוק. למרות שאין נקבה נפרדת במקום כזה, אבל יש לנו מר בן, שזה בחינת... חסדים וגבורות. כן, אבל עדיין, אבל עדיין. כן, אבל בגלל זה היא כאילו... היא לא עולה בשם, היא מתבטלת בתוך הזכר, אבל לא עולה בשם. אם היא לשם רוממה, אם היא לשם נוסחת. אז עכשיו נמצא... בימים כמו נגיד שביום כיפור, שהנוק עולה כאילו לאימא, אז אין בכלל? דין? לא אומר. יש
נפרטה בזנבר, ורשום שמה ש... אמן. אמן, שאלישע הרג אותם, את הלקרח, הלקרח, בגלל שההורים שלהם התעברו ביום כיפור. הוא אומר, כיוון שביום כיפור הנוק עולה לאמא, אז אין לה בעצם עם מי להזדבד. אז בגלל שהם עשו זיווג כזה, אז יצא מהילדים שלא יצא מהם כלום, שום דבר. בגלל זה הוא יכל להרוג אותם. למה את זה? זה מגניב, החשבון הזה. בסדר. עכשיו אנחנו מדברים על בניין עולם האצילות. אבל אני מחפש יום. לא על יום כיפור ולא על חנוכה. אבל מזה זה יוצא שהיום הזה זה כאילו השטן בגימטריה, ותוריד את ה-300. כן, זה יותר מוכר. את היום הזה שזה יום כיפור, ותוריד, כאילו זה יום כיפור, כאילו שאין בו בכלל דין. ביום כיפור אנחנו מתעסקים בנקודה 50. ואנחנו לא מתעסקים כל השנה בנקודה 50. זאת אומרת, 5 נקודות יצאו מהעיניים דאק, אריך, הבא, אימה, זה ונוק, אנחנו מתעסקים בנקודה רביעית, שזה נקרא זה. כל מה שאנחנו רואים, עתיק, אריך, זה, כל זה בתוך הנקודה רביעית. יום כיפור זה אתה נכנס כאילו לממד אחר, לממד נקודה 50. האנשים מתקנות כל השנה בנקודה 50, אבל הגברים לא יכולים לתקן שם. אם הם יגיעו לשם, יקרה להם כמו המלאכים שירדו, אז זה לא יכלו לעלות אחר כך. אז אנחנו לא יכולים לתקן שם, אבל אנשים כן מתקנות שם. אז האישה מתקן בנקודה 50, האיש מתקן בנקודה 4. אז כל מה שאנחנו אומרים מלכות וזה וזה, כל זה בנקודה 4. יותר את היסוד. אז עכשיו, בסדר, אתה אומר, זה בכלל מערכת אחרת שנכנסים ביום כיפור, שזה נקודה 4. נקודה 50, אנחנו מתקנים, עובדים בנקודה 50. למרות שבנעילה, אין את זה בכל השנה, אין את זה בכלל, בנעילת כיפור, אנחנו מייחדים עם נקודה 4 עם נקודה 50. כאילו קודשא בריך הוא ושכינתא ממש, לא נוקה פרטית, אלא... אני אשאל את הרב שאלה אחת. אבל אנחנו לא נתקדם פה. נכון, אבל זה מעניין, יש לנו דרך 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 דרך. אני, אבא שלי נפטר, ביום וחצי אחרי יום כיפור. עכשיו הוא היה, כאילו, בערב ראש השנה הוא נחנק, הוא היה כאילו בבית חולים. עכשיו, כאילו, הגמרא בכתובות, בקופי נראה לי אומרת שאם הוא מת, מוצא יום כיפור, סימן טוב לו. מוצא לפני, נכון? אם הוא, יש כאילו שתי שאלות, אחד אם הוא נפטר באמצע יום כיפור, ושתיים, אם הוא לא, לא, הוא לא היה פסיבי, כאילו לא התפלל, לא שום דבר. אז זה נחשב. לא, עיצומו של יום מחפר. עיצומו של יום מחפר. אם הוא עבר את הכיפור, אז זה מחפר. אז עיצומו של יום מחפר. כאילו, בנאדם שעברת עם כיפור, הוא כבר מדרגה אחרת. ואם הוא נפטר באמצע יום? לא משנה, נכנס כיפור, אז הוא כבר מדרגה אחרת. אדם, עיצומו של יום מחפר, נכון? גם בים, גם בלילה, הוא נגיד, ביום הזה יחפר עליכם. גם בלילה. אז ברגע שנכנס כיפור זהו, אבל כן, נכון, אומרים את זה שמי שנפטר בעשרת ימי תשובה, אז מה, זה בינוניים. מי שבראש שנה, זה... אז כן, אם עבר יום כיפור, זה צדיקים, שולחים לעיצומו של יום מכפר. טוב, אז עוד הפעם, אנחנו, יש לנו 10 ספירות דמה, 10 ספירות דבן, ואנחנו מהשילוב של שניהם, אנחנו... כל אחד יש 10. אנחנו, כן, אנחנו נבנה את עולם האצילות. עכשיו אנחנו, כשאנחנו באים לבנות את עתיק דה אצילות, שזה החצי העליון של הכתר דה אצילות, אז אנחנו לוקחים מצד המה, אנחנו לוקחים את הכתר, שלם. ומצד הבן אנחנו לוקחים חצי כתר עליון, ועוד 3 ראשונות דה חוכמה, 4 ראשונות דה בינה, ו7 כתרים. מכל זה אנחנו באים ובונים את הענוק דה עתיק, כאילו את צד הבן של עתיק, מחברים את זה, יש לנו עכשיו עתיק דה אצילות, שבפרטות אנחנו קוראים לזה עתיק ונוק. עתיק זה צד המה שלו, הבחינת זכר, והענוק זה צד הבן. אבל בגלל שזה מקום גבוה, אין נקבה נפרדת. כי בעתיק כל נקודה היא כלולה מזכר ונקבה, כאשר אחד קראתי, זהו.
בעריך זה כבר אתה רואה ימין ושמאל. אבל הם עדיין מחוברים. שכל נקודה היא כלולה, אתה רואה קומה אחת של זכר. לא, גם בעריך, כאילו אפילו שזה ימין ושמאל, אבל יש חיבור תמידי. מה זה חיבור תמידי? יש כמו יד ימין, יד שמאל. נכון, אבל הם לא, אין מצב שהם הפכים, או כמו אבא ואמא שהם כאילו... לא, זה לא שני פרצופים נפרדים, זה פרצוף אחד, יש לו צד ימין וצד שמאל. אז בעריך, בעריך יש ימין ושמאל, אבל עדיין פרצוף אחד. עכשיו מתחילים להיווצר פרצופי אבא ואמא, שאבא הוא כנגד הצד ימין של עריך, ואמא כנגד צד שמאל של עריך. אז כאן יש לנו פרצופים שונים, רק שהם מחוברים כחדה נפקין כחדה שריין. הם נכון שהם הם, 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 הם שתי פרצופים, אבל הם מחוברים כל הזמן. איכות אדירי. אם יתבטל האיחוד הזה לרגע אחד, יתבטלו העולמות. אחר כך יש לנו את ישראל סבא ותבונה, שזה מהחזה הנצבור, ושם הפרצופים האלה הם כבר כן יכול להיות בהם התפרדות והתקרבות. ואחר כך יש את זון, שזה ממש שני פרצופים שונים, שהם אח באח וחוזרים פנים פנים, בזמן בית המקדש הם פנים פנים, בזמן החורבן אח באח וככה. בזמן התפילה פנים פנים. אז רגע, אז עכשיו, הוא רוצה להיכנס פה לחקירה, בשער עתיק, הוא רוצה להיכנס לחקירה, אמרנו, הר גרדר וזך, הלך לעתיק, מה הוא עשה איתם? איפה בדיוק? איפה זה הגיע? נגיד, אם אתה אומר שחמש ראשונות דקטר דבן, איפה הוא שם אותם? שם אותם בקטר שלו? כי בקטר הוא לוקח קטר דמה. אז אולי לא בקטר שלו, אולי הוא שם את זה בחוכמה שלו. אולי שם את זה בבינה שלו. או גר דה חוכמה, איפה הוא שם את זה? בחוכמה דעתיק? או שהוא שם את זה בבק דעתיק? כאילו הוא מתחיל עכשיו לספקות שלו, בעצם אנחנו יודעים שהוא לוקח הר גר דר וזך, אבל איפה זה נכנס בתוך התיק? איפה זה הסתדר בפנים? זאת אומרת, זה איזושהי רזולוציה יותר גדולה, לראות איפה זה נכנס. אבל קודם אנחנו יודעים, כתר דה הצילות, עתיק דה הצילות, נבנה מכתר דמה, והר גר דר וזך, חמש ראשונות. נראה לי יצר לרגע, כן. אבל מה הכוונה שאת, הנה פה. נכון? פה הר גר דר וזך. בסדר, אני לא מכיר את הציורים, אבל כן, בסדר. אני עשיתי אחד יותר אחר. כן. גם אני עשיתי את זה ציורים. כן, בחלק שלא הוצאנו, אבל מצאתי חלק, צריך ל... נראה לי התפסתי אפילו, אבל... שרגע אין לי את זה פה. לא, אבל... מה קורה מה שאומר? מצאתי כל מיני חלקים. מה? מה קורה שאומר שלא יודעים כאילו איפה זה הגיע? איפה זה נמצא בתוך העתיק? כי לכאורה זה... אני יודע שהעתיק לקח מצד הבן הר גר דר וזך. איפה הוא שם? בתוך העתיק. את ה... את ה... הר דה חוכמה. איפה הוא הכניס אותו? בקטר של עתיק, בחוכמה דה עתיק, בבינה? אבל כאילו, כשאנחנו אומרים איפה זה בעתיק, כאילו, כשאנחנו אומרים עתיק לקח, זה כאילו, זה לא מה שכביכול יוצר, כאילו, עתיק הוא מהשילוב הזה, או שזה... כן, הוא מהשילוב, הוא מהשילוב הזה, כן, עתיק נוצר מהשילוב של המה הוא בן. אבל, איפה הוא השתלב? זה לא לכאורה כולל את כולו, כאילו? כולו, כן, נכון, כולו, אבל איפה? אבל איפה זה נמצא? איפה נקודה, איפה? הוא לא לקח את הכתר של החסד, נכון? כתר של החסד, איפה הוא בדיוק? הוא נשאר, גם שם הוא בכתר של החסד? אולי בכתר של הגבורה, אולי בכתר של הנצח? איפה הוא? בפרצופים האחרונים אנחנו יודעים איפה? כאילו. הספקות דעתיק, זה, לפי זה באמת כל העולם בספקות. גם אחר כך זה גרר, אחר כך... כי הכל זה אחד על השני. הכל נגרר אחרי זה, כן. טוב, אז עוד פעם נחזור לקטע הזה. אז קודם רק אמרתי כדי שנבין על מה הוא מתחיל בכלל לדבר. נחזור עתה לבאר עניין הספקות הנעל, שאמרנו שיש בעתיק, בבחינת מה שלוקח לעצמו מחלק בחינת שם בן, והם הנקודות, שהם בחינת המלאכים. זאת אומרת, אין לנו ספק מה הוא לקח, רק יש לנו ספק איפה זה נכנס אצלו. מנהל בהר לך שאין שום אור שאין בה, שתי בחינות, פנימי ומחינות. אז עכשיו מתחיל, כאילו זה יהיה הקדמה לספקות שלו. אז הוא אומר, יש לך אור,
אז יש לו אור פנימי ואור מקיף. אז אם אני אומר שלקחנו כתר דמה, אז יש לו פנימי ומקיף. ואם הוא לוקח כתר דבן, אז יש לו גם פנימי ומקיף. אז כבר יש לי ארבע סוגי אור שאני אתחיל לתמרן איתם. נמצא שבשם בן יש פנימי ומקיף, וכן בשם מה. כן? אז לקחנו עכשיו את הכתר דמה, אז יש לו פנימי ומקיף. לקחנו כתר דבן, יש לו פנימי ומקיף. אז כבר יש לנו ארבע סוגים. אור. והנה צריך שנציע לך הצעה אחת, והיא, כי הנה עתיק יומין הוא כתר של מה? ויש בו עשר ספירות כנודע, ואין לו עשר ספירות שבכתר הזה מתחלקים ומתפשטים ונעשים פרצוף שלם, שנקרא עתיק יומין. בסדר, אז לקח פה את הכתר דמה, מזה נעשה פרצוף שלם של עתיק. כאשר הוא מברר מבחינת שם בן, שם המלאכים הנ"ל, אשר גם בהם יש עשר ספירות הנ"ל, הנה הוא מברר חלק אחד מבחינת הכתר דבן. כן, אמרנו הר דה כתר דבן, הוא לקח, עכשיו איפה? מברר חלק אחד בכתר דבן, ומחברו אל הכתר דמה. אז זה מהשילוב של המאו בן, עכשיו אנחנו יוצרים את הכתר דה עתיק. אחר כך מברר עוד חלק אחד משם בן, מן החוכמה. אמרנו כמה בחוכמה לקח, גר דה חוכמה. מה זה הגר דה חוכמה? הכוונה כתר, חוכמה ובינה דה חוכמה. אחד משם בן מן החוכמה, זה שם בן, ומחברו עם החוכמה שבכתר של שם מה. אז הוא לקח מפה okay. חוכמה דה מה וחוכמה דה בן ומחבר אותם. וכן בכולם. אז לכאורה אני לקחתי עשר ספירות דה מה, עשר ספירות דה בן, מחבר אותם. אבל זה לא ככה, יש לי עשר ספירות דה כתר דה מה, מחבר אותם עם כל האר גר דר וזף הזה. אבל איך בצד הזה? משם בן. כן. לא, אז פה אני אומר זה מסתדר, אבל נגיד בשאר. הוא מחברו עם המלכות דקטר דמה, ואז נשאר מבחינת פרצופתי. לא, אבל בעריך נגיד אני לוקח מצד המה את החצי כתר השני, נכון? אבל מצד הבן אין לו בכלל כתרים. בסדר, עוד לא הגענו. לוקח חוכמה דמה, עריך לקח חוכמה דמה. בסדר. עכשיו אנחנו בעתיק, אנחנו רוצים לבנות את עתיק, אז אנחנו יודעים ממה נבנה עתיק, אנחנו, יש לנו רק ספקות. אבל אם אני מחבר... איפה כל אחד נכנס? אם אני מחבר כל מה הוא בן לפי הספירה שלו, בעתיק יש את שניהם. יש את כל העשר ואת כל העשר, כי מכל זה, גם מצד דמה הוא לקח את הכל, וגם מצד הבן הוא לקח את הכל. בעתיק לקחת רק כתר דמה. לא, נכון, בצד הזה לקחת רק כתר דמה, ושאר את כל ה... מצד הבן יש לך מכל בחינה, לקחת משהו מכל דבר. אבל מה? בעריך, בישראל סבא, מצד הבן, אז אין לו את הכל. הוא לא צריך את הכל. אתה לוקח, נגיד, לבנות את עריך, מה אנחנו הולכים? חוכמה דמה וחצי כתר דבן. זהו. מזה עכשיו הוא צריך להסתדר עם זה. לקח את האורות האלה ומזה הוא צריך לבנות עשר ספירות של עריך ונוק. ואפילו שמצד הזה אין לו את הכל. אין לו את הכל. כאילו מה זה אין לו? אבל הוא מבנה מזה. אבל הוא מבנה את שלו, את כל העשר. כן, הוא מבנה מזה עשר ספירות, כן. והספק שיש בזה הוא, אז זה אומר לך, זה כבר כאילו נתון, זה ידוע, זה מפורסם, עכשיו הוא רוצה להכניס אותנו לבעיות. והספק שיש בזה הוא לידע איזה חלקים מבררם ומחברם ברשע דילה, ואיזה חלקים מברר ומחבר בגוף הדילה. אז זה עכשיו העניין. הספק הוא, אנחנו אומרים שהעתיק לקח כתר, חצי כתר דבי. איפה הוא הכניס את זה? בכתר שלו? בגוף שלו? איפה? זה אני לא יודע. אני לא יודע. כאילו זה הספקות, לכאורה, שים את זה בראש, למה שים את זה בזה? יש לו ארגר דר וזכבה של הגוף, שים את זה בראש, אבל אני יכול להגיד לא, אבל הכתר דמה הוא גדול, ואז ממלא, כל מה שיבוא מהבן הוא חיצוניות, הוא ילך למטה. יש לו גם מקיף ו... אז זהו, פנימי מקיף, זהו, זה עוד, עוד, עוד. והנה, כבר הוא פשוט אצלנו, מבחינת הכתר דעתיק נעשה מן הכתר דכתר, דמה.
אז זה אין לו ספק. תראה, לוקח עכשיו, אמרנו קטר דמה הלך לעתיק, אבל קטר דה קטר, הוא ודאי שבנה את הקטר דמה, קטר דה עתיק. הוא מין בירור, החמישה, אחד, דה קטר דה בן. אבל זה אין ספק, הכתר דה כתר, הוא בנה את הכתר דה. כן, אבל הוא אומר, לקח לי מכתר דה כתר מצד המה, וכתר דה כתר מצד הבן. שניהם בנו, זה בסדר. החמש ראשונות מפה והכתר, פה יצאו את הכתר? אוקיי. אבל, אז הוא אומר, כתר דה כתר דה מה, ומצד השני לקח... את ה... חמש? לא את כל החמש. אה, לא? הנה, הוא מין בירור החמש, אחד, לכתר. מה זה בירור החמש? אני כתוב אצלי מין בירור חמש ראשונות. כן. מה כתוב? כן. כתוב לי... לי כתוב A ו-A, אני יודע מה A ו-A. מין בירור חמש ראשונות. מין בירור חמש ראשונות, לכתר של בן, מה עשה? כאילו, מבחינת הקטר דעתי, נעשה מן הקטר דקטר. אני אומר, אם ברור חמש השנה, דקטר. כל החמש בנו אותו קטר, בסדר. דקטר של בן. ואין כאן עוד בירור, שום בירור אחר, אלא זה. טוב, אני אומר, קטר דעתיק נבנה מי לקח קטר דקטר דמה, וחמש ראשונות דקטר דבן, תראות. אז אין לי ספקות. אבל הספק הוא, מה שנבהר אתה והוא, כי יש כאן שני בחינות. בבחינה ראשונה, יש בה שתי ספקות. בבחינה שנייה, יש בה ספק אחד. הבחינה הראשונה היא, אם נאמר שאור המקיף של שם בן, לא הוצרח לו שיתקנהו שם של מה? כי אור המקיף גדול ומעולה מן הפנים, כנראה. ולכן, הוא נשאר למעלה בשורשו, ולא יצא להתחבר עם שם מה. אלא פנימי של בן, לבד, והוא שהוא צריך לתיקון. והוא אשר נתחבר עם שם מה. אז מה הוא אומר? הוא אומר, אנחנו מחברים פה מה הוא בן. ויוצרים, אז זאת אומרת, למה החיבור הזה בכלל? המה זה השם המתקן, והבן זה השם שצריך תיקון, ועכשיו החיבור של המה הוא בן בעצם בונה לי את עולם התיקון, את עולם הציון. אז עכשיו הוא אומר, יכול להיות, ש... שם בן, רק הפנימי שלו הוא פגום. המקיף, הוא שלם, הוא לא צריך תיקונים. אז יצא, מה שאני אומר, הר, חמש ראשונות, יצא רק פנימי. לא יצא המקיף. ואז הפנימי יצא להתחבר עם המה. אז יהיה לי, שם מה, ושם בן. פנימי דה בן, ופנימי דה מה. זה אפשרות אחת. או פנימי דבן, ופנימי ומקיף דמה. זה שתי הפסקות. אז עכשיו, אם אני אומר ככה, עכשיו הבן, כיוון ששורשו היה גבוה, היה סג, אז אם אני מביא פנימי דמה ופנימי דבן, אז הבן יהיה מקיף על הפנימי דמה. למה? כי שורשו סג, הוא שורשו מקיף. אז לכן, אישה תסובב גבר, כאילו, אז לכן הוא יקיף עליו. אז הוא יהיה פנימי דה בן, שלפך להיות מקיף על המה. ואם נגיד שמשם מה יצא פנימי ומקיף דה מה, ומצד הבן רק פנימי, אז יהיה לי עכשיו פנימי דה מה, פנימי דה מה, ועליו מקיף דה בן, ועליו מקיף דה מה. אז יהיה לי... כן, אז הנה עכשיו הוא מסביר את זה. זה ספק, בגל, בדל, תכף נראה. רגע, אז מה אמרת שבן נחשב יותר מצד השורש? כי הגיע מהסד. הוא אומר, אם יש לי פנימי דמה ופנימי דבן, אז הפנימי דבן הוא יהפך להיות מקיף. כי שורשו הוא מקיף, הוא בא מסג בעצם. כל סג יחדיו, סג דה סג. כאילו, יש כאן איזושהי ירידה של שם סג, ולכן הוא יכול להיות מקיף. ומקיף דמה מול מקיף דה בן, אז מקיף דמה הוא יותר, או שגם פה אני אגיד בגלל השורש שלו? אם, זה ספק. אם יש מקיף דמה ביחד עם פנימי דמה, אבל המקיף דמה יקיף את הפנימי דה בן. אוקיי. הוא יהיה מקיף.
על הפנימי דמה? אומר, אתה, אומר טוב, תראה, מי יהיה המקיף היותר גדול? הבן או המה? אם אני אומר עכשיו, יש לי שתי מקיפים. פנימי אחד, זה פנימי דמה, ושתי מקיפים. מקיף דבן, מקיף דמה. אז מי יהיה הגדול? אני חושב, המה אולי יהיה הגדול, לא? כן, אבל אם פנימי מול פנימי, אז כאילו בגלל השורש. אז למה פה גם? אני אגיד בגלל השורש. יש לך מקיף דמה ביחד עם פנימי דמה. טוב, בוא נראה מה הרב אומר, אני לא יודע. בוא נראה מה הוא יגיד. אבל כן יש צד כזה. יש צד שהפנימי דבן, שהוא נהפך להיות מקיף, הוא יקיף על שתיהם, גם על המקיף דמה. אבל יש צד, לא. הוא יקיף רק על הפנימי דמה, והמקיף דמה שהוא כבר... אז הוא יקיף על הכל. בוא נראה מה יגיד. כאילו, זה קצת חשבונות, אבל צריכים לעבור את זה. הנה, אנחנו עוד עוברים בין יותר. לפני כמה זמן, שנים, לא נתתי, עשיתי באמת... כן, יש לי את הכל מסורטט וזה. אני התחלתי להוציא מהבוידן קבצים, ונתחיל לעבוד על זה, אבל עד שנגמור כבר, אנחנו כבר בשער האריך. ולכן הוא נשאר למעלה בשורשו, ולא יצא להתחבר עם שמה. אלא הפנימי של בן לבד. הוא שהוא צריך לתיקון. והוא אשר נתחבר עם שמה. זה בחינה אחת, שיש לנו פה פנימי דה בן, מה? פנימי דה בן, ואז הפנימי דה בן נעשה מקיף לפנימי דה מה? בחינה שנייה, אם היה אור מקיף ואור פנימי של בן, שניהם הוצרכו לבוא להתקן, להתחבר עם שמה. אז עכשיו מה אני מביא? פנימי ומקיף דה בן. הנה, כפי הבחינה הראשונה, יש בה שתי ספקות אלו. והם, אם נאמר, כיוון שלא בא רק הפנימי דבן בלבד, וגם משמה לא בא רק הפנימי, אז הפנימי דבן אשר שורשו הוא, הנה אתה רואה, שורשו הוא נקודות של סג כנעד, נעשה בחינת מקיף אל אור הפנימי דמה. למה? כשורשו נקודות. שזה סג. שזה מקיף. שאם השורש שלו נקודות, אולי גם הפנימי דבן יהיה מקיף על המקיף דבן. כן, בסדר, בסדר. בוא נראה, הוא ידבר על זה, חייב לדבר על זה. כי לעולם שם סג גדול משם מה, מבחינה אחת, נזכר למעלה. אז הנה, אז עכשיו הוא בא ואומר, מצד זה ששם סג, בוא נגיד שזה בכלל לא פשוט מה שהוא אומר פה, אבל בסדר, זה מה שהוא אומר, אז אנחנו... למה לא פשוט ככה? כי... אורות הרגליים זה שם בן, וזה לא סג. הם עלו מהטבור, נעשה פרסה ויצאו דרך העיניים דאג. רק חסדי דוד עוטט, הוא כותב שכשיצאו טנטה דבן, יצא איתם נטה דסג. נקודות, תגין אותיות דסג. כאילו הם לקחו איתם עוד נקודות תגין אותיות דסג. סג זה... מה? סג דה סג, כן. לכן לקחו נטה דה סג. אז באמת, כשאני אומר בן, זה משהו כללי שהוא מתאר לי אורות של בן, אבל גם כן אורות של סג שנפלו למטה. וזה כבר... זה כבר... לכן הוא פה מתחיל לדבר פתאום על הבן, כאילו זה סג. סג, הכל סג יחדיו, שהם ירדו. אבל אנחנו... כאילו, סג זה גבוה מעל גבוה, זה, יש לנו, זה טעמים. מי הגולגולת עד האוזן, אב, דאב. מי האוזן עד... אז סג. אחר כך יהיה סג דה סג. סג דה סג, אז זה מתחיל הירידה של האור. אז כאן הוא אומר, חסדי דוד עוטט, הוא אומר זה שיצא עם האורות הבן, יצא גם נטה דה סג. אז זה מה שהוא אומר כאן, ש... תראה, לשון כזה. הוא משורש, רק הפנימי דבן, ואשר שורשו הוא של נקודות דסג. זה לא רק נקודות, נקודות תגיד אותיות. כאילו, מי הנקודות ולמטה, סג דסג. סג דסג זה נסיגה, סג לשון נסיגה, ונסיגה של נסיגה. שם השבירה, כביכול. כנ"ל, ונעשה מבחינת מקיף, ולא רק פנימי דמה. בסדר. אז שם סג גדול משם מה, מבחינה אחת. זאת אומרת, אומר זה, אבל תמיד אנחנו אומרים, שהשם מה הוא מתקן את השם סג, כי עכשיו הוא בכלל לא נקרא סג, הוא נקרא בן. אבל כיוון שהשורשים שלו מאוד גבוהים, אז
אז יש, אז הוא נקרא, אבל באמת מי מתקן את שם בן? שם מה? זה כאילו יש פה איזשהו דבר והיפוכו. זה כמו שדיברנו, זה יום השבת. יום השבת הוא היום הכי גרוע בכל השבוע, כי זה, אתה עושה חסד כבר תפעי נצח עוד יסוד, מלכות, זה היום הכי נמוך. הקדוש ברוך הוא קידש שביעי, הכירים אותו מעל כל הימים. מעל כל הימים, מה הוא עושה? מהאחרונה, הביא אותו לראשונה. ממלכות, הביא אותו לבינה. זאת אומרת, יש ביום השבת, שהוא האחרון, יש בו את שורשים של, של בינה בכלל. אז לכן הוא קידש שביעי מעל הכל. ככה יהיה לעתיד. ככה לעתיד לבוא, כן. אגם אומר, אשת חי לאתרת בעלה. אמר כן. לאתרת בעלה. אם אתה מבין שהיא רק אתה כל הזמן מתקן אותה, אז אתה... אז הפסדת. אבל אם אתה מבין שיש לך שכינה בבית ואתה מרומם אותה, אז אתרת בעלה, אז ממילא מה יוצא? יוצא שירמת אותה לנקודה של הבינה, שהיא המלכה. ואז... ואז איך הוא אומר, הוקירו לנשייכו, איך הוא דלתתו. כן, אז הוא ישפיע לך, למה? כי נגעת, הרמת אותו לבינה, אז עכשיו יהיה לך כל ה... פתחת את השערי בינה, אז זה 50 שערי בינה, זה שערי ברכה, שערי גילה, שערי דיצה, הכל נפתח. כי הרמת אותה לשם. אז בעצם עשית את התיקון, התיקון של ה... זה התיקון, ששם מה, שהוא בא לתקן את השם בן, שהוא ירים אותו לחזרה לחשיבות שלו. אחרי הוא אומר, סג זה לשון נסיגה. אז מה שנפל, עכשיו אנחנו מחזירים אותו. יש את חייל התרת בעלה. אז עכשיו, בוא נראה עכשיו. בסדר, אז הבנו את זה. יש שני, אנחנו אומרים, אם יצא פנימי דמה ופנימי דבן, או שיצא פנימי מקיף דבן. לא, פנימי מקיף דמה. פנימי מקיף... הבחינה השנייה היא, אם אור מקיף ואור פנימי של בן, שניהם הוא צריכו לבוא ולהתקן. הדוגמה שהבאתי קודם לא היה תפורך. הוא מדבר אם יצא פנימי דמה או פנימי מקיף. פנימי דמה. פנימי דבן או פנימי ומקיף דמן ופנימי דמה. כן, כן. נמצא. עוד פעם, מה? אנחנו אומרים פנימי דמה ופנימי דבן, זה אחד. או שיצא פנימי דמה ופנימי ומקיף דבן. ואז אמרנו איפה הוא נשים אותם. ודאי שיהיה פה, אז מה יהיה? יהיה כאילו שתי מקיפים. יהיה פנימי דמה ושתי מקיפים. אחד פנימי דבן שנעשה מקיף ועוד מקיף דבן. מה, ובטוח שמקיף דבן, מקיף דמה לא הגיע, כאילו? זה בטוח? לא יודע, בינתיים. הוא אומר, הוא מביא פה כמה צדדים של הספקות. אז כל אחד הוא דן עליו בפני עצמו. עכשיו נמשיך עוד. נמצא כי שם בן הפנימי נעשה מקיף אל הפנימי דמה. כן? אז זה ראינו, שאם יוצאים פנימי פנימי, אז... ואם העניין כך, שיש אתה אור מקיף אחד ואור פנימי אחד בלבד, והוא כהכתר של כתר דמה. נעשה אור פנימי בכתר דעתיק, ואור פנימי של חמש ראשונות בכתר דבן, נעשה אליו אור מקיף. כאילו עכשיו הוא כבר הולך ומפרט לנו את זה, הנה לקחת כתר דמה, ומצד הבן לקחת חמישה ראשונות כתר דבן, והם יצאו בחינת פנימי ומקיף, זה אחד, או אם נאמר באופן אחר, והוא, שם משם בן ודאי הוא שלא הוא צריך לבוא רק הפנימי לבד, אבל משם מה בא אור פנימי ואור מקיף. זאת אומרת, זו הדוגמה שהבאנו בהתחלה. אז מי שם מה הביא, או פנימי, אז אני אומר, מי שם בן בא לי רק הפנימי, ומי שם מה בא לי פנימי ומקיף. ואז נעשה הפנימי דבן, גם כן מבחינת מקיף. נמצא שתי מקיפים, אחד דבן ואחד דמה. ופנימי אחד בלבד, דמה. שלא מה מקיף את שתי מקיף? אז עכשיו אנחנו אומרים, יצא לי, מי שם מה יצא לי פנימי. מי שם בן יצא, רגע. מי שם בן יצא פנימי. מי שם מה יצא פנימי ומקיף. אז אני אומר, אז יש לי עכשיו, הפנימי דבן, הוא יהיה מקיף. והמקיף דמה גם המקיף. עכשיו, מי ראשון פה, אני לא יודע להגיד. צריך לבדוק את זה. מי יהיה באמת קודם? אני יכול להגיד, פנימי דמה, מקיף דמה, והמקיף דבן על כולם. או לא יודע, צריך לראות איפה הוא יתמקם בתוך הזה, אבל
אבל מצד הספק הזה, יש לי פנימי אחד, לא, יש לי שתי פנימיים. ומקיף אחד. ומקיף אחד, אבל בסופו, בהתחלה, אבל בסוף זה נהפך להיות פנימיים שתי מקיפים. כן. כאילו, הוא יצא פנימי דמה, פנימי דבן ומקיף דמה, אז בהתחלה זה שתי פנימיים ואחד מקיף, אבל כיוון שהבן עשה, אז בסוף, בסופו של דבר יש לי שתי מקיפים ופנימי אחד. מלא חשבונות. כאילו אומר, מה שקורה, למה הוא ככה יוצא? כי התיק זה הכתר. עכשיו, הכתר הוא, הוא קצת נבדל מה, מהקומה. כן? כמו המלך הולך קונה כתר. אז, אז... זה לא שייך ממש לפרצוף, אז, אז, אז כאילו נכנס פה כל הספקות, כי זה דבר שהוא מעבר לה, להשגה של הפרצוף. אז לכן נכנס כל הספקות האלה. כתוב לי פה מהפעם הקודמת שהיינו, זה כנראה אמרת, שמשמע שנעשה מקיף לשניהם, כי כתוב, ואז נעשו הפנימי של בן, בלשון רבים כאילו. זה משמע שזה גם מקיף וגם פנימי של מה. כי אם כן היה צריך להגיד נעשה הפנימי. ואז כאילו אני אגיד פנימי פנימי, וזה נעשה מקיף על הכל, כאילו של מה. אבל בגלל שנעשו, אז כנראה גם פנימי וגם מקיף, אז הוא הקיף את שתיהם, הפנימי. הבן? כן. טוב. למדנו את זה כבר? כן, הגענו, ממש עכשיו הגענו לאיפה שאין פעם. אבל משמע בא או פנימי ואו מקיף, ואז נעשו פנימי של בן, מבחינת, גם כן מבחינת מקיף, נמצא שתי מקיפים, אחד דבן ואחד דמה, ופנימי אחד דמה. בחינה השנייה. טוב, עכשיו נראה מה, מה הוא מבשל פה. בחינה השנייה היא, אם נאמר, כי משם בן באו שתי מקיפים. באו שניים, מקיף ופנימי. מקיף ופנימי, בסדר. נמצא שתי מקיפים דמה ובן. ושתי פנימיים, דמה ובן. אז עכשיו יש לי כאילו ארבע אורות, פנימי ומקיף דמה, פנימי ומקיף דבן. הנה לבאר הספק שיש בכתר דעתיק, ואיך אין הספקות בו רק באורות בלבד. זאת אומרת, לא דיברנו על ספקות בכלים, דיברנו על ספקות באורות, באור פנימי או מקיף. זהו. אז עכשיו, הנה, אומר זהו, ביארתי לך. אז יכול להיות גם מצב, שיש ארבע, כן, שיצא פנימי ומקיף דמה, פנימי ומקיף דבן. עוד יש ספקות בחוכמה בינה דעתיק. אז כל זה היה איפה? בכתר. עכשיו אנחנו באים חוכמה בינה דעתיק. חוכמה בינה דעתיק, בואו נראה מה הם לקחו. מצד המה לקח? חצי שני של כתר. לא, לא, מצד המה. מצד המה... לקח חוכמה, הכתר כבר לקח אותו. אז עכשיו ניקח חוכמה דמה, חוכמה דמה. מצד הבן, נשאר חצי תחתון, חצי תחתון דקטר. זאת אומרת, יש פה איזה ניגוד כזה, כי אתה רואה, אתה עכשיו מה אתה מדבר? על חוכמה, חוכמה בינה דה, חוכמה נגיד עתיק, ואני אומר, רגע, הוא לקח בעצם... רק חוכמה מהצד של המה. מצד המה בסדר, הוא לקח חוכמה, זה בסדר, אבל מצד הבן הוא לקח חצי תחתון דקטר. זאת אומרת... רגע, אנחנו בעתיק או בעריך? לא, עכשיו אתה בחוכמה ובינה. חוכמה בינה זה לא גר דר? חוכמה זה עתיק. לא, אב גר דר בזה, זה הכתר. מצד הבן. הכתר לקח אב גר דר. את החצי, חצי... אז עכשיו, אם אני מדבר על חוכמה, חוכמה דה... חוכמה דעתיק, חוכמה דעתיק. וחצי ראשון בכתר מאבד, חצי שני בכתר מאבד. רגע, אופה, אופה. עכשיו, חוכמה דעתיק, מה... הוא לקח את כל החוכמה מצד המה. ואת החצי... לא, לא, למה חוכמה דמה? הוא כבר לקח את החצי כתר דמה. חצי כתר דמה, חצי כתר דמה, הוא לקח. חצי כתר דמה. הוא בונה את כל הפרצות. נכון. ובשני הוא לקח את החוכמה. זה בשני לקח. לא, כאילו... עכשיו אנחנו בחוכמה, זה לא חוכמה כללית. חוכמה זה אריך כאילו? החוכמה אנחנו, של אריך. אנחנו מדברים פה על עתיק, בנינו כתר דה עתיק, ואז אמרנו שהוא לקח מצד המה, כתר דה כתר דה מה, נכון. ומצד הבן הוא לקח מהחמישה האלה. נכון. עכשיו אנחנו באים לחוכמה ובינה דה עתיק, נכון. אז מצד המה הוא כבר לקח, זה צריך להיות איכשהו מתחבר עם החוכמה.
חוכמה דמה. רגע, זה חוכמה דקטר דמה או חוכמה? לא, זה לקח דקטר. אנחנו מדברים על... אוקיי. דקטר, כן, זהו. לא ירדנו לחוכמה הכללית. אנחנו בחוכמה בינה די עתיק. כן. אז בוא נראה. אני רוצה להקריא, איפה זה היה? מה? עוד יש ספקות. עוד יש ספקות בחוכמה בינה די עתיק. והספקות אלו תלויים כפי הספקות שיש בכתר די עתיק. אלא שכאן יש ספק בין בעניין האורות, בין בעניין הכלים. והעניין הוא כי גם כאן נודע לנו שיש בהם חוכמה בינה דקטר דמה. חוכמה בינה דקטר דמה. אמנם, מבחינה של בן, גם כן נודע לנו שלוקח עתיק גר דחוכמה דבן, ודר דבינה דבן. כן, גר ורע. כן, לעתיק. כן. כאילו. אוקיי, ראיתם לפני זה החצי השני, התחתון של כתר. לא, אז זה לא, כי כל היום אתה מסתכל את הכל בכתר. אתה לא יורד למטה. זאת אומרת, אתה מסתכל על עשרה, הרי יש לך כתר, ובכתר יש לך כתר דחוכמה, כתר דחוכמה דקתר, דבינה דקתר, נכון? יש לך עשר לכל הכתר. אנחנו בונים קומה שלמה עכשיו של עתיק. בהתחלה לכתר, לקח את הכתר ואת הכתר. ומה זה? כתר דקתר, כתר דקתר. עכשיו אתה נמצא עם החוכמה ובינה. שמה לקחת מצאת חוכמה? אתה רק בכתר, אתה רק בכתר, אתה לא יורד למה, אנחנו לא מדברים על אחרת. במה או בבן? בן, שם בן, אתה לוקח גר ודר. גר בחוכמה, דר, אז מזה אתה הולך ובונה את זה. איפה הם הלכו? זה לאיפה הם הלכו, אבל רק בכתר, זהו, אנחנו לא מדברים על כל השאר שיש מתחת. רק בכתר. אז יש לך רק לעבוד על כל הכתר שהוא לקח מצד ה... זה לא על החצי כתר, הוא על הכתר שלו. רק על זה אתה עובד. כל אלה רק בעתיק. ונודע לנו שלוקח עתיק, גר דחוכמה ודבן, ודר דבינה דבן. וכן פשוט הוא. עכשיו, זה בסדר, הוא לקח גר ודר, אבל איפה הוא הכניס אותם? ופשוט, כי אפילו בחינת הכתרים שיש בחוכמה בינה דבן, אי אפשר שיעלו בכתר די עתיק. כלל. זאת אומרת, תגיד לי, כתר די חוכמה, הוא עולה בכתר די עתיק? הוא אומר לך, אי אפשר שיעלו. זה גבוה מדי בשבילו. כי הרי נתבהר להן שלא נעשה כתר די עתיק, אלא מכתר די כתר די מה. ומחמישה ראשונות דקטר דבן. זהו, אז הכתר דעתיק הוא לקח כתר דקטר דמה, וחמש ראשונות דקטר דבן. זהו. אז לשם לא יכול להגיע, אפילו כתר דחוכמה לא יכול להגיע לשם. כתר דבינה לא יכול להגיע לשם. והטעם, כי הרי כל בחינת העתיק, כולו מראשו ועד רגליו, הכל נקרא בחינת כתר. בערך חוכמה בינה. ואם כן, איך הכתרים של חוכמה בינה יעלו בכתר שבו? אז כבר אנחנו רואים, שכתרים דחוכמה בינה לא עולים בכתר דקטר דעתיק, אבל יכולים לעלות בנקודת יותר מוכרות. אם כן, מוכרח ופשוט הוא שאינם עולים בכתר דעתיק, אלא ודאי שהם משם ולמטה. טוב, משם ולמטה, של איפה למטה, כמה למטה? משם ולמטה. ובזה הוא הספק. טוב, אז עכשיו אנחנו מדברים על כתרים דחוכמה בינה, דבן, איפה הם נכנסו בעתיק? אז בכתר ודאי שלא. ובזהו הספק, אם שני הכתרים של חוכמה בינה דבן עולים בחוכמה בינה דעתיק, או אם נאמר שאפילו שהם כתרים, עם כל זה, הם בחינת חוכמה בינה, רואים בחינת עתיק. אם כן, איך יעלו בחוכמה בינה שלו? אם כן, לא עלו רק בגופה דילה בלבד. אז עכשיו אנחנו מדברים. כתרים דחוכמה ובינה דבן, שהם עלו, אנחנו יודעים שהם נכנסו בעתיק, אבל אומר, יכול להיות שבכלל אפילו בחוכמה בינה הם לא יכולים לעלות, אלא הם הלכו רק בשבעת תחתונות דעתיק. זה ספק אחד. הספק הזה בבחינת הכלים ובבחינת האורות. כן? אז כאילו גם בכלים, גם באורות, שהם לא עולים בחוכמה בינה, אולי הם עולים, אולי הם לא עולים. בחוכמה בינה דקטר. ויש בחינה שנייה, ויש שתי בחינות אלו. כמה פרטים? פרטי שאלות. כמו מה שנתבהר לעיל בזה. אמנם, בחוכמה בינה דחוכמה דבן,
וחוכמה בינה, וחסד דה בינה דה בן, ואלו פשוט הוא שאינם יכולים לעלות למעלה ברשע דעתיק. בחוכמה הוא בינה דילה. ודאי, והוא שנשארו בגופה דילה. זאת אומרת, אז הוא אומר, תשמע, אנחנו אמרנו, ההר, עכשיו, גר ודר, אז הספק היה לגבי הכתרים שלהם, אבל השאר ודאי שהם לא עולים שם, ודאי שהם לא עולים לשם. הספק, אם כתר דה חוכמה וכתר דה בינה עלו בגר דה עתיק, או לא. אבל השאר, הספירות שלהם... ברור שלא. ברור שלא. עוד יש ספקות בעניין שבעה תחתונות דה עתיק. אשר פשוט הוא שלקחו להם שבע תחתונות דה כתר דה מה. עוד פעם. עוד יש ספקות בעניין... שבע תחתונות דה עתיק, אשר פשוט הוא שלקחו להם שבע תחתונות דה כתר דה מה. זה תמיד כאילו בהתאם, לא כי אמרנו. איך זה יצא? בכתר דה עתיק, כאילו, הכתר דה כתר דה מה, בחוכמה, חוכמה דה כתר דה מה. אז כאילו זה מקביל כזה, לא? עכשיו אומר בשבע תחתונות דה עתיק, אז כאילו, השבע תחתונות דה כתר דה מה, כאילו זה פשוט שזה קרה. הספק הוא אם לוקח משם בן, מבחינת שבע כתרים שיש בשבע תחתונות, דה בן, או לאו, כי שאר הבחינות שבהם, אפילו חוכמה בינה שבהם, פשוט הוא שכיוון שכל שכללות השבעה מלכים התחתונים דה בן, אינה מה בחינת גופה כלולה. אם כן, נמנע הוא מלעלות אפילו בגופה דה עתיק. אז איפה הוא ילך? אז אנחנו אומרנו שעתיק לקח הר גר דר וזך, אז כל השבעה כתרים האלה, של שבעה תחתונות דה בן, איפה הם הלכו? אבל הוא אומר אפילו בגוף לא יכולים. אז איפה? אבל לספק הוא בשבע כתרים שבשבע תחתונות דבן, אם נאמר שכיוון שהם כתרים יוכלו לעלות בגופה דה עתיק, ולהתחבר גם כן עם חוכמה בינה דה חוכמה דבן, ועם חוכמה בינה וחסד דה בינה דבן, אשר אלו נשארו בגופה דה עתיק, ודאי כנן. או אם נאמר שאלו השבע כתרים לא עלו כלל בעתיק, אז איפה אנחנו? אפילו בגופה דילה, כלל. זאת אומרת, אז השאלה פה, אם אנחנו אומרים, השבע תחתונות, זאת, שבע כתרים, האם הכתרים האלה עולים בכלל בגוף דה עתיק, או שהם... לא, אמרנו שהוא לקח אותם, כאילו. מה? הוא לקח אותם, אבל איפה הם נמצאות? כל השאלה פה, איפה הם נמצאות? לא, אפילו בגופה דילה, אז איפה הם יהיו? אם לא יהיו בגופה דילה, אז איפה הם? מלכות דילה. אולי מלכות. מלכות זה כאילו... לא יודע, בואו נראה. בגופה דילה, כלל. והספקות האלו הם בין באורות בין בכלים. אז זה צריך לראות. אם אנחנו אומרים שאלו בעתיק טוב, אבל אם לא, אז מה אתה אומר שהעתיק לקח שבע תחתונות? איפה הם אומרים? הוא אומר שזה כאילו, אולי אפילו מה שאמרנו אז, שהעתיק לקח את הכתרים, זה אולי זה בכלל ספק, כאילו. אולי זה לא ודאי בכלל שזה קרה. נכון. והבן אתה טעם אל כל הנעל, והוא, היא בשם מה כיוון שלוקח העתיק ממנו כל ספירה. את הכתר. של מה? אשר יש בה עשר ספירות כנודעה, לכן הספיק לו לדוחרה דילה. אבל לנוק דילה נעשה משם בן, ואין לו לוקח משם בן רק חצי ספירת כתר לבן, שהם הר, שבלבד. אם כן, מוכרחו שיקח מקומות אחרים להשלים תמורת חמישה אחרונות הכתר לבן. וכל אלו, הלוואי שיספיק לו שהוא תמורת החמישה האחרונות, דקטר דה ון, אשר חסכו ממנו, כנזכר. כל הספקות יהיו בעניין מכינת בן, שהם חמש ראשונות דקטר דה ון, וגר דה חוכמה דה בן, ודר ראשונות דה בינה דה בן, וכתר של כל אחד משבעת התחתונות דה בן, ואלו הבחינות הם הספקות, איך התחלקו במציאות עשר ספירות דנוק בתי עתיק במשכיל יבין, כי עצמו מספר הבחינות של החלוקות שאפשר להיות בזה והבן. אז כאילו אני לא יודע בכלל עכשיו נאבדתי עם השבע כתרים האלה, איפה מלכו? אולי הם מלכו בזעת, אולי לא בזעת. אולי הם מלכו בנוקבה. אולי הם מלכו רק לנוקבה. נכון. אמרנו אבל שכל חלק וחלק זה גם נוקבה. כן, זהו, פתאום הוא מחלק זכר ונקבה ואולי רק בנוקבה. טוב. זה כל זה צריך להתבהר, זה
זה, הוא מעמיד עכשיו את ההצעות של הספקות, וזה אמור להיפתח באיזשהו שלב. זה אין סוף אופציות, לא? כן, הנה, הוא אומר. וגם אם זה באורות, אז זה גם כל פעם נשאר לאיפה הוא מקיף, מקיף. מקיף, פנימי, קנים, אורות. זה אין סופי. אז הגענו פרק ד', זה אפשר לשים סמניה, נתרגל את זה. בסדר, בוא חזור מהר עולם, עומד במהר. תודה רבה. אז ראינו בחינה, לא נעשה עכשיו תרגול, אבל רק אני אגיד את זה, של מביא ברב, רב קפלן. בשבועות היה חזק. עשית קצת בודדות? השתבח שמו. עשיתי כמו שלום, אבל אני לא יודע. הלכתי אצלי בגינה, לא היה שם אף.